אני אשלם לו 50 שקל. מה אתה מזיין את המוח? מה אתה מזיין את המוח? 25%, כל 1,000 קורונות, 50 שקל, יצור אחד, מה זה מה אתה מזיין את המוח? איך אתה מדבר בצ'כית? אוי אחי, שכחתי הכל. Добрий день. Добрий день, можеш запитати פרסים? ידינו מינוטקו פרסים. טויה, סדן הנחתי, אחי, הוא מצלם אותי בווידאו ואני עושה לו פרזנטציה. נו, תעשה. טויה להשתית קוד הנחתי. טויה, פשירודני זזרק. זזרק. הוקשתי מבשל. עידן, דבר. יש דבר. מה, אחי, אני מגרגר בצ'כית, כן, אבל... צריך להגיד. אתה אומר את זה כל היום, אחי, אתה אומר את זה פעמיים שלוש, זהו, זה נשאר אצלך, כי זה משהו קבוע כזה. Добрый день, можешь запитать? מה אתם przyrodni nechty? Jak chcę wam okazać nieco łezki? מה זה? אני לא מכיר, מה זה? חבר את זה רגע, אני יכול לחבר את זה למחשב והוא יראה אותי? לא. Ja chcę wam ukazać... מה? Ja chcę wam ukazać nieco łezkiego w 30 sekundy. Możesz zapytać? מה זה מוז'ו? אפשר, możesz zapytać. סבבה אחי, פצצות. אתה מבין? ואז תגיד לו, פויטה שים. בסדר, אבל אני גם כן להם אחי. הקטע